היי לכולם, אז בסרטון הזה אני אראה איך אפשר בעצם לערוך ולעצב את הפילינג שלכם. אז הפילינג, כמו שאנחנו יודעים, זה הקישור בביו, שהוא נחמד ונגיש לכל הצופים שלכם בפרופיל שלוחצים בקישור הקצרצר הזה, ושם רואים את כל ההטבות שלכם בעצם. אז מה שעושים, נכנסים לעמוד ה-Influencer Tools, שזה בגלגל שיניים. לאחר מכן אנחנו רואים כאן מקש שנקרא The Filling Editor, אנחנו לוחצים עליו, ועכשיו נפתח לנו בעצם מסך שמחולק לשתיים, בצד שמאל כל השדות שאנחנו יכולים לשנות ולעצב של הקישור שלנו. עכשיו כאן מציגים איזשהו preview שככה זה ייראה, הכל נשמר באופן אוטומטי, כלומר כל פעולה שתעשו היא ישר נשמרת. אז פה בעצם אפשר לשנות את תמונת הפרופיל, אתם יכולים להוסיף איזושהי תמונת קאבר שתופיע מאחוריה תמונת פרופיל, לשנות את השם ולשנות את הביו. מעבר לזה אנחנו יכולים לבחור בכל מיני themes שונים ומשונים שאנחנו כבר הגדרנו מראש, של התצורה של הכפתורים, בתצורה מינימלית, תצורה מודרנית, מה שאנחנו עשינו, יש כל מיני דברים נחמדים, אתם מוזמנים לייצב את זה כרצונכם. מעבר לזה יש לנו את השדה של הרקע, אז אפשר לעשות רקעים בכל מיני צבעים שונים, או אם אתם מרגישים יצירתיים, אז אפשר ללכת לעשות את הגרדיאנטים שמוסיפים קצת ספייס לרקע. ובצד השלישי אפשר גם לערוך את ה-layout של בעצם את הפריסה של ההטבות שלכם. יש לנו את הקלאסיק, מינימל, הוריזונטל, אוברליי, שזה את הכפתורים מעל התמונה, פרינסס לכל הנסיכות והנסיכים שיש לנו, ומי שחובב גיימינג, מודה, עשיתי את זה לעצמי, יכול לעשות גם את הצורה הזאתי. אז אנחנו בחרנו בעצם ב-Overlay Style. מעבר לזה יש כאן מסך שמציג את כל הדילים שאתם תציעו כביכול. אתם יכולים לבחור איזה דיל לשים למעלה, כלומר לעשות פין, בואו נגיד נבחר את הדיל הזה, או שבאופן כללי אתם לא מעוניינים, ואז אתם יכולים לסדר את הדילים על ידי הכפתור Reorder כאן, אז אתם לוחצים עליו, ואז אתם רואים שנמצא כאן הכפתורים האלו, אז אפשר בעצם בלחיצה וגרירה להחליף את הסדר, זה גם יתעדכן לכם כאן. בואו נשים את הדיל הזה למעלה, את הדיל הזה באמצע, ונלחץ Done. אחלה. מעבר לזה, אתם יכולים לראות שיש פה את ה-Social Media Links, אלו האייקונים שמופיעים כאן, אתם יכולים לבחור עיצוב שהוגדר מראש לאייקונים, אני הלכתי על Field, ויש פה את ה-Social Links שלכם, אז אלה הלינקים שלנו, יש לנו את פילינג בעצם, ואתם יכולים להוסיף כאן עוד פלטפורמות נוספות. ככה זה ייראה, זה איזשהו preview, וזהו, זה הסבר לאיך אפשר בעצם לערוך את הפילינג שלכם. נתראה בסרטון הבא.